בדיוק בנקודת המפגש בין יוצרי תוכן, צלמי וידאו או צלמי סטילס מקצועיים, ניצבת עדשה אחת שמצליחה לשלב איכות אופטית גבוהה מאוד במחיר מפתיע. הכירו את הווילטרוקס 55 מילימטר מסדרת האבו. עדשת פריים שמיועדת לחיישני פול פריים, בעלת טווח ורסטילי וצמצם פתוח F1.8 שידאג להפיק עבורכם עומק שדה יפה, עם הפרדת נושא מהרקע ובוקר רך ונעים כמו שאנחנו אוהבים. מתאימה במיוחד לצלמי וידאו, יוצרי תוכן, צלמי פורטרטים, לרעיונות, לצילומי מוצר, לצילומי רחוב ולכל מי שרוצה עדשה אחת קלה ואיכותית עם טווח עבודה יומיומי. והחלק הכי מעניין, שכל זה מגיע במשקל של 365 גרם בלבד. סדרת האבו של וילטרוקס נועדה לתת מקסימום אופטיקה, מקסימום שימושיות ומקסימום תמורה למחיר. לא עדשה עם פשרה, אלא עדשה שמביאה ביצועים חזקים במחיר נגיש ביותר. וילטרוקס 55 F1.8 מסדרת האבו. איכות גבוהה, משקל נמוך, מקסימום תמורה לכסף שלכם. להשיג בחנות או באתר.